לא! זה היה עוד יום רגיל, עד ש... כתבתי את בצלי, אם אתה רוצה לראות אותו שוב בחתיכה אחת, אני רוצה 70 אלף שקל תוך שעה. איפה אני אביא 70 אלף שקל? מה, אני בנק? בנק סגור. מה סגור? אני חייב להיכנס, תפתח. בנק סגור, נפתח בשמונה. זה עניין של חיים ומוות. חיים ומוות בשמונה. אבל בצלן יכול למות? בשמונה. כמה זה 3 + 4? 8. נה! קיביני, אמא שלך! אמא. אמא! זה הבן שלך. מעניין מה הוא צריך הפעם. 70 אלף שקל. אבל אתם ההורים שלי! אבל אתה אח שלי! אבל אתה אחיין שלי! אבל אתה... תזכיר לי מה הקשר בינינו? אמא שלי. הדודה של אבנר, הגיש של ברכה, שהתחתנה עם יהודה, שהוא בן דוד של יעקב. יעקב של תרצה? בדיוק. לא הייתה לי ברירה. הייתי צריך למצוא פתרון אלטרנטיבי. הלוואות אלטרנטיביות שלום. לתשלום חוב, הקש 1. להלוואה בריבית מוגזמת, הקש 2. לשיחה עם נציג השירות שלנו, הרצל, הקש 3. איי, איי, איי. הרצל? טיימר, בחייה, טיימר. תן שנייה. שנייה. תודה, אחי. נשארו רק עוד 5 דקות. זה אבוד. מה אני כבר יכול להספיק ב5 דקות? בפוסטר אתה נראה הרבה יותר טוב. יש לך אייפד? היה לי, אבל שמתי משחה וזה עבד. סליחה, אדוני, מה? 5 דקות. תעבדו על הזוגיות בינתיים. 70 אלף שקלים. יש! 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 בצלאל, I'm on my way. חלפון, תתקדם 5 צעדים קדימה ותניח את הכסף. בצלאל! בצלאל! מה הם עשו לך, בצלאל? מיכל, כל כך נשמח לראות אותך. מה את עושה פה? זה עדו בשלך. אבא. יודעת כמה זמן לקח לי להביא את הכסף הזה? אל תשחק אותה, אבא. 5 דקות באתר של מימון ישיר. אפילו בסמארטפון אפשר לעשות את זה. שמה שחק אותך בכסף? את מצבוש. הלו, קיסריה. איזה קיסריה? אבל אנחנו עברנו שאנחנו עושים אצל סבתא בחצר. חגוג אתה אצל סבתא בחצר. לא, לא אתה. כן, ברור באמפי הגדול, מה, אתה ילד? זה יורד לך מדי כיס! מיכלי! יש לך 20 שקל להלוות לי למונית? אני כל היום... מסקנה, כשאתה צריך הלוואה, ייכנס לאתר מימון ישיר, ותוכל לקבל עד 70 אלף שקלים לכל מטרה ב5 דקות. לחץ למעבר לאתר מימון ישיר. מימון ישיר.